לפי מה שכתבתי, אני משתמש במשוואת מיקום זמן. מהי משוואת מיקום זמן? X שווה X0 פלוס V כפול T. אז אני צריך לרשום משוואת מיקום זמן לכל אחד מכלי רכב האלה. איך אני עושה את זה? כדי לרשום משוואת מיקום זמן, אני חייב לדעת מהו מיקום התחלתי. אבל אם שמתם לב, אני לא ציינתי כאן איפה אפס. האפס יכול להיות או בנקודה הזאת, או בנקודה הזאת, או בנקודה הזאת, בכל אחד מהנקודות. וכאן אני מפעיל מה שנקרא שיקולי עצלנות. מה זה שיקולי עצלנות? האם אני יכול לבחור נקודת אפס בצורה כזאת שיהיה לי פחות עבודה? שאני אחסוך לעצמי מאמץ. נקודה A? נכון. אז אני בוחר נקודה A כנקודת 0. במקרה כזה, באופן אוטומטי, אני מקבל שהמיקום התחלתי של נקודה A הוא 0. ואז איך תראה משוואת מיקום זמן של גוף A? XA שווה מיקום התחלתי. מיקום התחלתי, תעזרו לי. 0. אפשר לא לרשום אותו. מהירות שלו, מהירות של גוף A, שלוש. פלוס שלוש או מינוס שלוש? פלוס שלוש. פלוס שלוש, כי זה בכיוון חיובי של הציר, אז פלוס שלוש T. המשוואה של הגוף השני, XB, XB שווה. מהו מיקום התחלתי של B? 100. 100, יפה. אם A הוא 0, ואני יודע שהמרחק ביניהם 100 מטר, אז XB הוא 100. מהי מהירות של B? מינוס שבע. מינוס שבע, כי הוא נע נגד כיוון חיובי של ציר ה-X, אז מינוס שבע T. מה קורה בנקודת מפגש? מה אני יכול להגיד על המקומות של הגופים, אם הם נפגשים? אז X, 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 B. במפגש, נכון. בנקודת מפגש, X, A הוא שווה ל-X, B. אז אם אגף שמאלי שווה לאגף שמאלי, אז זה אומר שגם אגף ימני שווה לאגף ימני. כלומר, אני יכול לכתוב דבר כזה. 0, אני לא כותב. 3T, זה שווה, מאדום נשאר לי 100 מינוס 7T. את המינוס 7T אני מעביר אגף ומקבל 10T. 10T שווה ל-100, מפה נובע ש-T שווה 10 שניות. כלומר, הגופים, הכלי רכב האלה, ייפגשו כעבור 10 שניות מרגע שהם יוצאים מנקודות A ו-B. האם זה בסדר? מובן? איליה, X זה מיקום. X זה מיקום, כן. הנה, זה הגרף של X. אוקיי, הלאה. אבל זה זמן מפגש. ומהו מיקום של המפגש? אם אני יודע שהגופים נפגשים כעבור 10 שניות, אז אני יכול להציב את זה לכל אחת מהמשוואות, לא משנה לאיפה, אני אמור לקבל אותה תשובה. למה אותה תשובה? כי הרי במפגש הם נמצאים באותה נקודה. אז גם הגוף הירוק וגם הגוף האדום אמורים להגיע לאותה נקודה. בואו נראה. XA, למה שווה X? XA, זה אותה נקודה אחרי כאילו 10 שניות. נכון, כן. אז זה יהיה 0 ועוד 3 כפול 10 שווה 30 מטר. כלומר, הגוף הירוק הוא יהיה בנקודה של 30 מטר מ-0. כלומר, אם מפה אני מודד נניח שזה 30 מטר, הגוף הירוק יהיה פה. בואו נראה מה יקרה עם הגוף האדום. XB שווה. המיקום התחלתי שלנו היה 100, מינוס 7 מהירות, כפול זמן מפגש 10, 100 פחות 70, זה אותם 30 מטר. כלומר, שני גופים יימצאו באותה נקודה. שאלות, האם זה מובן לענות yes or no ב-participants? No, זה אומר דורש עוד תרגול, נכון? No, זה אומר שלא הבנת. ההסבר, הבנת או לא? כן. יפה, אז תסמני ל-yes. טוב, ועכשיו אני רואה שיואב עדיין לא. יואב, תיכנס לפרטיסיפנס, אתה איחרת ולא ראית את זה, ויש לך שם יס. ליאל, אני לא רואה תגובה. איפה זה אמור להיות? מה? בפרטיסיפנס. שוהם. שנייה. או, יפה, שוהם כבר למד משהו. ליאל.
אהה, ככה תופסים מי שלא נמצא. אוקיי, הבנתי איך עושים את זה. יופי, אוקיי, גם לאל. אז האם זה שונה ממה שאתם למדתם במתמטיקה? די דומה. די דומה. אז זה הרעיון. בעצם אני מזהיר אתכם להגדרה מטרה מרכזית של מכניקה. מטרה מרכזית של מכניקה זה למצוא מיקומו של גוף בכל רגע נתון. אז אני רושם משוואה שמאפשרת למצוא מיקומו של גוף A בכל רגע נתון, לא משנה מה. מיקומו של גוף B בכל רגע נתון, לא משנה מה. ואני אומר שבנקודת מפגש המקומות שלהם שווים, לכן אני יכול להשוות ביניהם, למצוא את הזמן מפגש, ואם אני יודע זמן מפגש... אנחנו יכולים גם להחליט שנקודה B זה נקודה התחלתית? כן, בהחלט. אבל במקרה הזה, אם נקודה, נניח, אם נקודה B זה 0, אם ככה, מה יהיה מקום של נקודה A? מינוס 100. מינוס 100, כי אם למשל כאן זה 0, אז כל מה שבכיוון חיובי זה פלוס, וכל מה שבכיוון שלילי זה מינוס. אז במקרה... כן, זה יותר מבלבן. אז... תמיד, בעצם לא משנה, כל רצוי לבחור תמיד אחת מהנקודות כאפס, כי אז באופן אוטומטי המיקום התחלתי שם הוא מתאפס. האם יכולתי לעשות את זה בדרך גרפית? אם יכולתי למצוא את המפגש של הגופים בדרך גרפית? כן. כן, אז בעצם יש לי שתי משוואות, שתי פונקציות. פונקציה אחת זה פונקציה הזאת, xa שווה 0 ועוד 3t, ופונקציה שנייה 100 פחות 7t, ואז לפי זה אני יכול למצוא את הנקודת מפגש. בואו ננסה לעשות את זה. אני מקווה שאני אצליח. רגע, מה אני מחפש? אני מחפש כלים. אז בכלים נעשה ככה, זה... אילה, יש לי שאלה. אין לי תשובה. איך אני? כן, מיכל. כשכותבים שניות, למה לא כותבים 600 שניות? מה זה 600 שניות? טעות שלי, אוקיי. בסדר? אילו זה היה 10 דקות, כן, אז הייתי כותב 600 שניות. ככה. יש לי מיקום, יש לי גרף מיקום כפונקציה של הזמן, אז כאן זה יהיה x ביחידות מטרים, וזה t ביחידות שניות. עכשיו תראו, אני חייב לבחור קנה מידה. מהו מרחק גדול ביותר בין הגופים שיש לי כאן? מרחק גדול ביותר של אחד מהגופים. 100. 100. אז 100. אני צריך לקחת ולחלק את, את הציר הזה לחלקים שווים, כך שסך הכל זה ייתן לי 100. בואו נראה. אני לא יודע עדיין... קפיצה של 10 אולי? כן, זה מה שאני חושב לעשות. קפיצות של 10. רגע, אם קפיצות של 10, אבל קפיצה של 10 כמה מתבצעות. אפשר גם של 20. 2, 4, לא. 6, 8, 10. זה נראה לי הכי הגיוני. 10, 8, 6, 4, 2, 0. מבחינת הזמן, אני כבר יודע שזה לוקח 10 שניות, אבל לא בהכרח, נניח, אני, טוב, אני אעשה כאן 10 שניות, אבל פה יש לי יותר מקום בציר האופקי, לכן אני יכול לעשות קנה מידה אחר. מה שחשוב, אתם יכולים לעשות קנה מידה שונה בכל ציר, אבל מה שחשוב שיהיה אחיד. מה זה אחיד? אם למשל זאת שנייה אחת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. הנה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כלומר, אני יודע כאן, טוב, בואו נעשה עוד 11. כאן אני בחרתי קנה מידה בציר האופקי, שתי משבצות בציר של זמן, ובציר של מיקום, משבצת מטר אחד, זה משבצת אחת. מה שחשוב שזה יקנה מידה אחיד. נתחיל. הגוף הראשון. אני יודע שהגוף הראשון, שאני סימנתי אותו בצבע ירוק, הוא מתחיל מאיזה נקודה? אפס. אפס. הוא מתחיל מאפס, ותוך 10 שניות מצאנו לאן הוא מגיע? 30. ל-30. אוקיי. אז 10 שניות. אני מסתכל כאן, זה 10 שניות. ותוך 10 שניות הוא מגיע ל-30. 30 זה באמצע בין 20 ו-40, משהו כזה. אני אנסה להעביר קו ישר, טוב שיש לי את הכלים האלה. הנה, ככה ייראה גרף תנועה של הירוק.
של האדום. מה יקרה עם האדום? מאיפה האדום מתחיל? נקודה אפס. לא, מאיפה התחיל האדום? ממאה. האדום התחיל ממאה, ובעשר שניות, איפה הוא היה? גם ב-30. כן. אז אני לוקח מפה עד לפה. אני בכוונה, רגע, אני בכוונה אמשיך את זה שנייה. אני בכוונה אמשיך את זה, וגם את הירוק אני אנסה. דקה, יואב, אני אסתבך בעצמי, תן לי שנייה, אני רוצה להמשיך את זה. זה נראה לי בסדר. טוב, כן, יואב. בבחנים וזה, צריך לכתוב בצד 2, 4, 6 או 20, 40, 60? לא משנה, תלוי מה, רגע. מרחק, אתה צודק, טעות שלי, נכון, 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 זה לא 2, 4, 6, זה כן. 20, 40. נכון, תודה יואב. 20, כן, כן, צריך לכתוב את התוצאה הנכונה, זה טעות שלי. 20, 40, 60, 80, 100. צודק. וגם בזה שלמטה, לא? לא, למטה זה דווקא בסדר, למטה עשיתי בסדר. עכשיו תראו. אם אני עשיתי גרף מדויק בעזרת סרגל, מאוד חשוב שהגרף הוא בעזרת סרגל, אצלי זה ממוחשב, אבל כשאתם עושים את זה במחברת, זה מאפשר לי לראות, לענות על שאלה כזאת. למשל, מה היה מרחק בין כלי הרכב ב-T שווה 3 שניות בערך? ב-3, כן, זה יוצא יחסית מדויק. מה היה מרחק בין כלי הרכב ב-3 שניות לפי הגרף? 70. אז, ב-3 שניות, איך אני עושה את זה? איך אני עושה את זה לפי הגרף? אני מסתכל על מרחק בין, אני מסתכל על המרחק, איפה נמצא הגוף הירוק ב-3 שניות, הוא נמצא כאן. וגוף האדום הוא נמצא כאן. בעצם אני צריך למצוא את המרחק הזה. המרחק הזה זה 80 בערך. 80 לפי הגרף, פחות 10, אז המרחק ביניהם, לפי מה שיצא לי כאן, הוא 70 מטר. זה 70 מטר. איך אני יכול לבדוק את זה? האם אני יכול לבדוק את זה בדרך אלגברית, בלי להסתמך על הגרף? תציב את המיקום שלהם. נכון, לא מיקום, זמן. אז אם משוואה של הגוף הירוק, XA שווה, אני כבר לא כותב 0, 3T, מפה נובע ש-XA ב-3 שניות הוא שווה ל-9 מטר. נכון? כן. ו-XB שווה ל-100 פחות 3 כפול... 3 כפול מה? 3 אמרתי. כמה זה? 91? כן. אם אני לא טועה. 91 מטר. מה? אנחנו יודעים שיפוע. שיפוע אנחנו לא יודעים. תסתכלי מה עשיתי. רגע, אז שנייה, אני אסיים עם זה, ואז אני אחזור לשיפוע. אבל, דקה. אבל המהירות שלו היא 7. היא מינוס 7. אבל לא... מינוס 7, נכון. מה צריך לעשות איתי? חוץ מלפטר, אז זה מינוס 7 כפול 3, נכון? זה מינוס 21, זה 79? כן. אוקיי, אז זה שווה ל-79 מטר. וואלה, קיבלנו תשובה נכונה. המרחק ביניהם, דלתא X, הוא שווה ל-XB פחות XA, המרחק ביניהם הוא שווה ל-79, פחות 9 שווה ל-70 מטר. לאל, אני חוזר לשאלה עם מהירות. כאן אנחנו לא קיבלנו גרף, לא קיבלנו מהירות מתוך הגרף, אלא סרטטנו גרף לפי המהירות. אבל אני לא עשיתי את כדי לסרטט קו ישר, אני יודע שגרף של פונקציה קווית זה קו ישר. איך סרטטתי את זה? אנחנו כאן מצאנו שני ערכים. אנחנו מצאנו מיקום התחלתי לגוף ראשון. מיקום התחלתי היה 0, וכעבור מצאנו, כעבור 10 שניות, איפה זה? הנה. ומצאנו שכעבור 10 שניות, גוף A נמצא ב-30 מטר. יש לי שתי נקודות. שתי נקודות האלה עשיתי, הנה.
ב-T שווה ל-0. הוא היה כאן ב-0, וכעבור 10 שניות הוא הגיע לנקודה 30. באותה צורה עשיתי גם את השני. אני יודע שמיקום התחלתי של הגוף השני היה 100, וכעבור 10 שניות הוא הגיע גם לנקודה 30. ככה קיבלתי שתי נקודות לאדום. הנה, ב-T שווה ל-0 הוא נמצא ב-100, וכאן הוא נמצא ב-10. מה קרה להם הלאה, אני לא יודע. יכול להיות שהם עצרו, יכול להיות שהם לא עצרו, זה לא ידוע לי. אבל הגרפים נראים בצורה כזאת. אוקיי. בסדר? טוב. האם זה מובן? אפשר להמשיך? להמשיך לאן? להמשיך רחוק, לנושא הבא. לא, זה עוד פעם אולי. מה, לא, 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 לא. מה עוד פעם? מה עוד פעם, מיכל? מה עוד מפריע לך חוץ מהלחץ הקבוע? טוב, לא נורא. כן, כי אתם גם תחנתם את זה במתמטיקה, אני מאמין, לא פעם, לא פעמיים, אלא הרבה יותר. ועכשיו אנחנו חוזרים למה שאתם גם למדתם בפיזיקה, אבל בכיתה ח', אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה או לא, אבל מצידי אני אחזור על זה, או יותר נכון, נחזור ביחד. כותרת. ככה כובד. תאוצה. תאוצה. למדנו את זה בזין? לא, למדתם את זה בחטא. בזין, כן, בכיתה זין אתם למדתם עקיבות, משהו כזה, כאילו תחושה של תאוצה, ובכיתה חטא אתם כבר למדתם את זה יותר מסודר, אז אני בין להסביר מחדש ולרענן. בואו נראה מה אתם זוכרים. באיזה אות מסמנים תאוצה? A. A. מאיזה מילה באנגלית? קשה. לא, לא קשה. תחשבו. זו מילה מאוד פשוטה שהיא בעצם מקבילה גם גם לעברית וגם לרוסית במיוחד. הבנתי, אוקיי. אז בואי הזדמנות. לא, שנייה. Isolation? מה? מה? נו, לאן? Acceleration, כמובן. מה זאת המילה הזאת? כן, תאוצה. Acceleration, מילה לא מוכרת. שמעתם, עכשיו נעזוב קצת את הפיזיקה בצד, מושג, אני חושב שאפילו אני דיברתי על מושג אקסלרציה, שהוא בעצם, מי מכם היה במוזיאון אבירים באקו, או בירושלים? מי ראה את השריון? אז בהזדמנות, אחרי שיורידו את כל המגבלות וכן הלאה, אני ממליץ להגיע לאחד ממוזיאונים שיש להם שריון של אבירים, ותסתכלו מה בערך גובה של השריון. הם נראים גמדים. כאילו הגובה הממוצע, כן, הם יותר נמוכים מאיתנו. כל דור הבא בממוצע, אני לא אומר שהוא תמיד ו-100%, כל דור הבא בממוצע הוא יותר גבוה. הבנים בדרך כלל יותר גבוהים מאבות, והבנות יותר גבוהות מאמאות. בדרך כלל, עוד פעם, בממוצע. כל דור הבא הוא יותר גבוה. אם אנחנו מסתכלים על משהו, נניח, מדור לדור או שני דורות שאנחנו פחות או יותר מכירים, אז לא רואים את זה כל כך. אבל בתקופה של 400 שנה, משהו כזה, רואים את ההבדל משמעותי. הגובה הממוצע שלהם היה, אם אני לא טועה, סדר גודל של 160 סנטימטר. אז זאת אקסלרציה, השם של התהליך הזה, שכל דור הבא הוא יותר גבוה, זה אקסלרציה. טוב, סיימנו את הסיפורים, ועכשיו אני עובר לתאוצה. הגדרה של תאוצה, אני לא יודע איך סבטלנה נתנה את זה, אני אתן את זה בצורה, אני מאמין שהיא נתנה את זה גם בצורה כזאת, אבל אני רוצה ליישר קו. לא, תאוצה, לא. תאוצה זה קצב שינוי של מהירות. כלומר, אם גוף נע במהירות קבועה, אז המהירות שלו כעבור שנייה ושתי שניות ושלוש וארבע זה אותה מהירות. אז אין שינוי מהירות, אם מהירות לא משתנה, אז התאוצה שווה לאפס. לעומת זאת, אם למשל... אם למשל מכונית, מכאן חובב מכוניות, במיוחד מכוניות מרוץ, מישהו מתמצא במספרים? הבנתי. אז ככה, שימו לב ש...
כל מכונית בפרטים, אם אתם רואים פרסומות, אם נכנסים לחנות או מחפשים באינטרנט פרסומות של מכוניות, מכונית חדשה, אז תמיד יש פרט אחד בנתונים, תוך כמה זמן המכונית... מה? תוך כמה זמן ל-100 קמ"ש? בדיוק, תוך כמה זמן היא מגיעה ל-100 קילומטר לשעה. אז המאפיין הזה הוא בעצם מתאר את התאוצה. התאוצה זה קצב שינוי המהירות. המהירות הייתה 0, מנוחה, ומהירות הפכה ל-100 קילומטר לשעה, ותוך כמה זמן הוא עושה את זה. מכונית פרטית ממוצעת עושה את זה, מישהו יודע תוך כמה זמן? 11 שניות. כן, משהו כזה, בין 10 ל-12 שניות בממוצע. משהו כזה, 11-12 שניות ממנוחה, כמובן בתנאים אידיאליים, שמכונית ריקה ומעבירים הילוך ידני ובלה בלה בלה בלה, אבל זה הנתון. לעומת זאת, מכוניות מרוץ, למשל... זה 3 שניות, משהו כזה. נכון, בבוגטי, אם אני לא טועה, זה מגיע לסדר גודל של 3 שניות. אז התאוצה של מכונית מרוץ הרבה יותר גדולה. אותו דבר, בטוח שאתם ראיתם לא פעם אחת מצב שלמשל יש כמה, ברמזור אדום עומדת מכונית, או אני יודע, מסעית אפילו, ואופנוע. ברגע שהרמזור מתחלף לאדום, המכונית רק מתחילה לזוז, מסעית ואופנוע כבר לא רואים אותו ולא יודעים ומה ואיך. אז תאוצה זה קצב שינוי המהירות. שנייה, אני אנסה להראות לכם, עכשיו עלה לי רעיון, אם אני יכול להראות איזה, יש איזשהו סרטון נחמד. רגע, אני בתנועה שוות תאוצה, מקווה שפטל יעבוד נורמלי. טוב, אז בינתיים כשאני נכנס, תאוצה זה קצב שינוי המהירות. נוסחה לתאוצה, מישהו זוכר במקרה איך אפשר לחשב תאוצה, אם זה קצב שינוי המהירות? בואו נעשה ככה. לא, עדיין, אנחנו עדיין לא בכוח. אני מדבר כרגע על תאוצה לפי, עוד פעם, קצב שינוי המהירות. כלומר, שם צריכה להיות מהירות, בנוסחה צריכה להיות מהירות. דלטה בי חלקי דלטה טי. יפה מאוד. הנוסחה, טוב, שוהם. הנוסחה לתאוצה A שווה לדלטה V, שינוי מהירות, חלקי דלטה טי, שינוי מהירות. בזמן זמן שבו המהירות השתנתה. הנה, אני מצאתי את הסרטון, בואו נראה. אתם רואים כרגע את יוטיוב? כן. יופי. טוב, הוא יהיה בשקט כי אני ביטלתי לעצמי סאונד. תראו, מה שיש לנו כאן, אולי אני אפעיל סאונד, רגע, איך... שנייה, תני לי זכר, זה בשר סקרין, נכון? זה בשר סקרין, אז אם אני עושה, טוב, אני עושה סטופ שר, דקה, ועכשיו אני עושה עוד פעם שר, ועוד פעם זה, ואז אני עושה שר קומפיוטר סאונד, אוקיי, אני מקווה שעכשיו זה יעבוד, בואו נראה. יש כאן אופנוע, יש כאן מכונית מרוץ, נגיד ככה, מכונית ספורטיבית, ושם יש מטוס. למי משלושתם יש תאוצה גדולה יותר? מה דעתכם? מטוס. מטוס, יפה. דעות אחרות? אופנוע. אופנוע, דעות אחרות? אופנוע. אז בינתיים זה התחלק בין אופנוע למטוס, נכון? מטוס בטוח, זה חסר היגיון. לוקח לו מלא זמן, נגיד, להמריא. אז כאילו למטוס, לדעתך, זה יהיה תאוצה יותר קטנה. לא, זה מטוס צבאי, זה משהו שונה. אוקיי, אז מה, בואו נראה, לפני שאני מפעיל את זה. לא, כי הוא גם בהתחלה הוא עושה ממש לאט. מה? רגע, שנייה, ליאן, מה אמרת? מטוס בהתחלה נוסע ממש לאט על הגלגלים. אוקיי, יפה. אז המילת מפתח כאן, בהתחלה. התאוצות של שלושת כלי רכב האלה, משתנות. לא, כאילו, טוב, בואו נראה. אני אפעיל את זה ואחר כך נדבר. Thank you.
רגע, איפה? אני מעיף את זה. אז למי הייתה תאוצה גדולה יותר? המטוס, האופנוע בסופט או משהו כזה שהמכונית הקפה? לא, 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 לא. הבעיה היא אחרת. התאוצה של האופנוע, לפחות בהתחלה, הייתה יותר גדולה, לכן הוא עקף את כולם. אבל מה הבעיה? למה בסוף גם מכונית וגם מטוס עקפו את האופנוע? התאוצה משתנה. לא בדיוק. מהירות המקסימלית. מהירות מקסימלית, יפה, בדיוק. זה מה שרציתי לשמוע. אם אתם תסתכלו במכוניות, במד מהירות, תמיד לכל מכונית יש פחות או יותר מ-80-200 כמש משהו כזה. אני לא מאמין שמכונית יכולה להגיע בפועל למהירות כזאת, אבל נניח מה שכתוב על מד מהירות. באופנוע, המהירות המקסימלית היא כנראה הייתה קרובה כאילו הייתה הכי נמוכה מכולם. אילו זה הייתה מכונית רגילה, מכונית משפחתית, יכול להיות שזה הייתה אותה מהירות. אבל בגלל שזה מכונית ספורטיבית, אז המהירות המקסימלית שלה הייתה יותר גדולה. ואז היא הגיעה למהירות הזאת והקפה, התאוצה זה קצב שינוי מהירות, והתאוצה דווקא של האופנוע, הייתה, לפחות בהתחלה, הכי גדולה. אחר כך שמתם לב שגם קודם כל מטוס עקף אותו, ואחר כך גם מכונית עקפה אותו. כי הם הגיעו למהירות מקסימלית. האופנוע הגיע למהירות מקסימלית שלו, וזהו, הוא כבר לא מסוגל יותר. ולמטוס ולמכונית היה עוד אפשרות להגביר את המהירות. אז אני חוזר. תאוצה שווה לשינוי מהירות חלקי שינוי זמן. בינתיים אני מדבר על גודל תאוצה, עוד מעט אנחנו נדבר על כיוון. באופן כללי הנוסחה נראית ככה, תאוצה וקטור שווה לדלטה V חלקי דלטה T. מה מסמנים בסימן הזה, המשולש המעצבן הזה, דלטה? מה המשמעות של דלטה? הפרש. הפרש מה, סופי פחות התחלתי או התחלתי פחות סופי? סופי פחות התחלתי. סופי פחות התחלתי. אז זה יהיה V מינוס V אפס חלקי T מינוס T אפס. עכשיו ככה, בדרך כלל עושים דבר כזה, אומרים שהזמן התחלתי, כמו שאמרתי שאפשר לעשות מיקום התחלתי לקבוע אותו כאפס, הזמן התחלתי, אם מדובר על תנועה של גוף אחד, אומרים שהזמן התחלתי שלנו אפס. מתחילים למדוד מרגע שגוף מתחיל לנוע. אז מפה אנחנו מקבלים דבר כזה, שתאוצה היא שווה V פחות V אפס חלקי T. ה-T זה הזמן שבו מהירות השתנתה מ-V0 ל-V. לפעמים אתם תראו את זה גם בספרים, בסימנים אחרים. לפעמים כותבים ככה, תאוצה שווה ל-VF פחות VI חלקי T. מה זה F ו-I לכל מי שאוהב אנגלית? Final ו-Initial. נכון, Final ו-Initial. כן, אם אני לא טועה, אנגלית שלי על הפנים, לכן אני מנחש שזה final ו-initial. אז לפעמים סופי פחות התחלתי, או שסופי מסמנים סתם באות כלשהי V, אני מדבר על סופי באופן כללי בפיזיקה, והתחלתי עם 0, או סופי מסמנים עם final והתחלתי initial. עד כאן זה בסדר? הגדרה של תאוצה, בואו נראה. האם זה בסדר? בבקשה לסמן yes אם בסדר, no אם אני צריך לחזור על זה. שנייה, למה עשית ש-T 0 אז הוא 0? אם אני מתחיל למדוד מרגע שגוף מתחיל לנוע, זה הקלה, כמו שעשיתי כאן, תסתכלי. כאן אמרתי, אם אני אבחר נקודה הזאת, נקודת ההתחלה כ-0, אז אני חוסך לעצמי עבודה. עושים אותו דבר עם תאוצה. אם אומרים שמתחילים למדוד את המהירות של הגוף כשהוא מתחיל לנוע, כלומר הזמן הוא מתחיל מ-0, אז אם זמן התחלתי הוא 0, נשאר לי רק זמן T. בסדר? טוב. או, איך אני אוהב. שוהם, תלחץ על יס, או שאתה הלכת לישון. רגע. וואו, לא הייתי מרוכז. כן, כרגיל. מה, היית בפורטנייט? מה? לא. לא? היית בכימיה? מה? גם לא. אז רגע, אם אתה לא במשחק ולא בכימיה, מה אתה עושה? יושב, הבנתי. ועושה מדיטציה מול מסך, מתי סוף סוף יעזבו אותך. עוד שתי דקות נשארו לי. טוב, יחידות של תאוצה. והחלק הזה, מישהו זוכר את היחידות של תאוצה מכיתה ח'?
מטר לשנייה בריבוע? נכון, מטר לשנייה בריבוע. איך אני מקבל את זה? תסתכלו. יחידות. יחידות תמיד מסמנים בסוגריים מרובעים. אז אני מקבל במונה מטר חלקי שנייה פחות מטר חלקי שנייה, כל זה חלקי שנייה. נקודה חשובה שבדרך כלל טועים בה. מטר לשנייה מינוס מטר לשנייה, או מטר לשנייה פלוס מטר לשנייה, או פלוס או מינוס, היחידות לא משתנות. זה אותן יחידות. לדוגמה, היה לי חתול אחד, ואז לקחתי עוד חתול. זה באמת מה שקורה, עוד ספינקס אחד, ואז יש לי כרגע שני חתולים. לא שני כלבים, לא שתי מכוניות, לא שני ילדים, אלא שני חתולים. כלומר, אם אני מחבר חתולים, בסוף יהיה חתול. אם היה לי, אם היו לי שלושה חתולים, זה גם מה שהיה, ואחד הלך ולא חזר, אז נשארו לי שני חתולים. כי חתולים, אם אתם לא מכירים, החתולים מעדיפים לא למות בבית. פשוט הם הולכים ולא חוזרים. לעומת כלבים. זה אחד מההבדל בין החיות האלה. זהו. אז יחידות, כלומר, מטר לשנייה פחות מטר לשנייה, במונה יש לי מטר לשנייה, חלקי שנייה, זה שווה למטר לשנייה כפול 1 חלקי שנייה, וזה שווה מטר חלקי שנייה בריבוע. המשמעות של מטר חלקי שנייה בריבוע זה מטר לשנייה בכל שנייה. כלומר, אם גוף מאיץ בתאוצה של 2 מטר לשנייה בריבוע, זה אומר שמהירותו גדלה בשני מטר לשנייה בכל שנייה. שאלות? אין. שיהיה לכם יום טוב, שיעורי יש בית, בבית כן, על זה או משהו תקבלו כזה? בפטל כמובן. אני תמיד עושה את זה אחרי שאנחנו מסיימים, בהתאם למה שאני הספקתי ומה שאתם הבנתם, אז אני מכין שיעורי בית. כן, יש שיעורי בית. איפה הקלטות של השיעורים? הקלטות של השיעורים, הקודם אמרתי שזה לא יצא לי, את זה אני מקווה שאם אני אצליח, אני מעלה ליוטיוב ושולח לכם קישור. מישהו מוכן לעשות, רגע, אני עוצר את זה, מישהו מוכן לעשות קבוצת וואטסאפ? עשו כבר. יפה מאוד, אוקיי. בסדר גמור. אז שיהיה לכם יום טוב, תהנו וקצת תסבלו בשיעורים. יום טוב, למתי ש... אני אכתוב הכל. גופני לא, גופני צריך לעשות ספורט. אפילו בבית. זה כאילו רק מה שיש לנו היום, אבל בסדר. מה יש לכם היום? חינוך גופני במתמטיקה, אבל לא לכולם, אז... רגע, מתמטיקה לכולם או חינוך גופני?